אפשר ביט בבקשה? שסף תהיה בשקט. מה קרה? הכל סבבה? שמענו יריות כאן בבניין של MC סבא. ומי אתם חושבים שזה? אולי זה העורבים? יכול להיות שזה סתם אליהו ענבים. הוא קנה את האקדח? הוא עבד והוא חסך. איזה יופי, איזה מלך, אליהו הוא תותח. טוב חבר'ה, זה מפחיד אותי, תבואו לאולפן. אני לא רוצה לדאוג לכם וזה כבר מסוכן. אל תדאג אסף, אנחנו כבר נכנסנו לבניין. האהובים עוד ישלמו, אין מסע ואין מתן. אבל אין לכם רובים, אין לכם שום הגנה. טוב, הגענו אל הדלת, נתפלל שהוא נמצא. MC סבא, אתה בבית? מי זה? שמעון חמוצים, פה עם סוויסה וכל בית. ושמענו פיצוצים. רגע, אני בא לדלת, אל תלכו לשום מקום. בטח סבא לגמר והוא נפטר מהקונדום. מה קורה יא מתוקים? יש לסבא ממתקים, יש לי קוק ויש לי אסיד, כמובן גם הרואין. תגיד, יש לך קצת רק? כי אני ממש אוהב. נראה לי שירו בי, זה ממש כואב. אוי לא שמעון, אל תמות. נו כבר תיכנסו מהר. יאללה בואו תיכנסו, מי שאחרון סוקר. אוקיי, כולם בדירה, אני כולי לחצים. רגע, מישהו חסר? איפה שמעון חמוצים? אני חושב שיש מצב שהגופה שלו בחוץ. כן, הגופה שלו בחוץ. שאלוהים ישמור אותנו, האהובים המזדיינים. גם לקחו את בן ציבני, גם את משה חמוצים. קראו לו שמעון חמוצים, לא משה חמוצים. אז התבלבלתי מהלחץ. יאללה תירוצים. אני אומר בוא נירגע ונעשן סמים בנחת. גם ככה שמעון מת, צריך לקבור לו את התחת. אני לא מת, אני חי ועדיין יש תקווה. תנו לי גם להיכנס אל הדירה בבקשה. טוב לא משנה, אני כבר בנשימה האחרונה. 3 מילים אחרונות, אני אוהב אופנה. שמעון חמוצים. יאללה בוא כבר נעשן, גם ככה עוד דקה מתים. אוי לא, MC סבא מת, הם ירו לו בפנים. בוא נחפש את ההרואין? רעיון ממש לא רע. טוב חבר'ה, די, אני עכשיו קורא למשטרה. די כבר אל תהיה מלשין, רק רצינו הרואין. אל תקשר לחזירים, הם בצד של האהובים. אולי כדאי שתתקשר לאליהו ענבים, או לשלמה חיפושית, או לנתן השכין. רגע, האהובים בורחים. זה יכול להיות תרגיל. לא תרגיל ולא בטיח אחי, זה פאקינג מישה פיל. מישה פיל? זה נכון, הוא עובד בביטחון. ולכן יש לו אקדח, פסיכופת מאוד מוצלח. זה מטורף שאתם מכירים כל כך הרבה עבריינים. כן, זה באמת מוזר. אנחנו כל כך מגניבים. טוב שיהיה בהצלחה עד הפעם הבאה. נקווה שלא נמות. יאללה ביי, תודה רבה. יאללה ביי. יאללה ביי. תודה רבה. יאללה ביי.